נותנת כוח בעצמי להאמין לחלום ביחד חלומות מאושרים את יודעת שאני מחובר אל החיים לצידך אני כמו מלך בחלקת האלוקים אז רציתי להראות לכם גם איך זה נראה בבנייה כי אתם תכף תראו בהמשך איך זה נראה במילוי למרות שהעבודה שלנו זה יותר מילוי מאשר בנייה אז מה שאני עושה, פשוט אני חותכת טיפה מפה וחותכת טיפה מפה ואז אני מכניסה את הפצירה ומתחילה לזוז לכיוון המרכז, לפה כאילו אתם רוצות לעשות עכשיו ציפון שהיא יותר סטליטו עכשיו, המגע שלי לא מההתחלה, לא מפה, כי אני חייבת שהציפורן תהיה בקו ישר, אחרת זה יישבר לה. אז אני מתחילה לשחק אולי מהצד הזה, תראו יותר טוב. לא מפה, אני מתחילה לעשות ככה. אתן רואות, אני לא נוגעת בחלק הזה. אז אני מתחילה לעשות ככה, ולהתחיל להביא אותה למרכז. וגם מהצד השני, למרכז. ואז אני מתחילה לקבל את הצורה שאני רוצה, ועוד טיפה, אתן רואות, תסתכלו, יש רווח, יש רווח פה, אני לא מתחילה ממש, אחר כך אני אצמצם יותר, ושוב למרכז, ואז אני גם יכולה לשלוט בגימור הסופי שלי, אם הוא יהיה ככה, או אם הוא יהיה יותר צר. איך אני קובעת את זה? לפי היד של הלקוחה, מה שמתאים לה יותר. אם היא מאוד רזה ואצבעות מאוד ארוכות, אז ברור שפה, הסיומת, אני אעשה את זה יותר צר. אחרי שסיימתי, אני משאפת רגע לאפס, כדי שאני אראה לכם איך אני עושה את הצדדים. ויש קטן עם הקרחת, הקרחת על הציפורן הטבעית, והקרבייד רק על הטיפס. אני משייפת לאפס. אתן רואות, לא נוגעת בציפורן הטבעית, רק פה. ואז אני בעצם יורדת פה את הסיבוב, ואם צריך מלמטה, למעלה. מלמטה למעלה ואז יש לי את הגימור היפה פה לשים את החומר ולא גנפתי לה מכאן מהטיפס כי אני נתקלת בבנות שבאות ללמוד משייפות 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 הן לא מבינות מה הן משייפות ומתחילות לעצר את זה את הבסיס הטבעי של הציפורן ואז זה נשבר ללקוחה אז זה הכיוון ככה אני עושה את זה ואני אשתף אתכם גם בסוף העבודה איך הכל נראה אבל בגדול ככה עושים ותוכלנה לעבור ולראות איך התחלתי את הסרטון בעצם על מישהי שהגיע עם ציפורן שהיא לא בלרינה ורצתה לשנות צורה היי בנות, הרבה מכן ביקשו ממני להראות איך עושים את הצורה של הבלרינה ואני חושבת שדווקא להראות לכם במילוי זה דבר יותר נכון כי לקוחה מגיעה, רוב העבודה שלנו זה מילויים, זה לא בניות וכשלקוחה מגיעה ורוצה לשנות צורה, אז איך אנחנו בעצם עושות את זה? אז מה שאני עושה קודם כל, אני אוריד לה את הלאק ג'ל טיק טק על מהירות נמוכה ואז אני בעצם מתחילה לגנוב מהצדדים באלכסון זאת אומרת אם אנחנו מסתכלות על הציפורן הקרחת תעזור לי ואז זה לא כואב ללקוחה
אני הולכת באלכסון. אני לא מאוד מדייקת, כי הפיניש הכי יפה זה עם הפצירה. אבל אני קצת גונבת, אתן רואות מה זה קורה עכשיו. אני הולכת לפה, לא מההתחלה, לפה, ומצירה את זה יותר. וכמובן שטיפלה מיישרת, לא הרבה, כי יש לי גם לעשות עם הפצירות, אני לא רוצה לגמרי לקצר אותה. ושיניתי את הצורה מהצורה הזאת לצורה הזאת. אני אדגים לכם עוד אחת. אוקיי, אז אני שוב עומדת מפה, גונבת, עומדת מפה, וממש טיפה מיישרת את כל השאר אני אעשה עם צירות. ואז כמו שאתן יכולות לראות, הצורה משתנה. עם הפצירות אני פשוט מחדדת את זה יותר. רגע, יש לי שאלה, את הזמנת לי תור מותק? היא בכלל שום. היא לא עונה לי. אני לא יודעת מה שקבע. לא יודעת, אני אראה לך. אני בא ביום כיפור לכאן. שלום, כל טוב, תחפשו אותי בצומת גילות. להתראות, ביי. ביי, מאמי, חג שמח. שיהיה לכם רק בריאות, אושר ואהבה, זה הכל. הגיע לציפורניים עם לואי. עדי, תראי את הציפורניים. אני לא יודעת מה יותר יפה, הציפורניים או לואי. לואי! טוב, לא בא לו להסתכל.